מה היה טוב בקורס הזה? כן. אני מצאתי את מה שאני רוצה לעשות מבחינת המגע. כאילו מצאתי את המקום שאני יכולה ללמד אנשים ולחבר אותם לתוך הגוף. כאילו זה הדבר שלי לגמרי. אני מרגישה שלמדתי המון מעצם זה של להיות, באמת אתה מעורר מבחינתי השראה, שאני ככה כל הזמן רוצה ללקט עוד ועוד מילים שלך פנימה. אני מרגישה שכבר פגשתי אותך כבר פעם, אבל עדיין, טוב, זה היה מזמן, אבל כל פעם באמת, גם תוך כדי הקורס, כל פעם עוד משהו אחד נכנס ומשהו אחד, אני מבינה, ואני אומרת, אוי, אבל זה לא יישאר, אני צריכה עוד פעם לעשות את זה כדי שזה ייכנס באמת פנימה, וכאילו אני מבינה וזה יברח לי, כאילו אני מרגישה שבאמת אתה שופע ידע, באמת כמו שאיר אמר, נותן אותו, את כל, את הידע שלך, הראייה שלך, העומק של ההסתכלות דרך הלב ודרך הגוף, כאילו מאוד מעוררת כאמור השראה מבחינתי. וזה היה מבחינתי כל פעם גם באמת להיפגש עם עצמי. כאילו הרגשתי שמעבר ללמוד, אני באמת עוברת פה דברים, שגם אם אני מאחורי המצלמה וכאילו לא מי יודע מה, חובה כאילו לומדת ועושה ממש, ויש שזה, מה זה מחוברת לעצמי בפנים כזה, שאני הולכת לך את זה לרכבת, וכל היום מלא כזה של, של הסנטר, של המהות שלי, של, כאילו של הפנוכה שלי מתעורר לחיים, שאני רק רוצה עוד. אני חותמת על כל פעמים. גם אני. ומוסיפה אולי לי מבחינת התהליך שלי, זה נתן לי מקום של לצניעות. רבה. אני כבר לא באה לעשות משהו. אני באה להיות עם מישהו ולעבור תהליך. היא, אני, הוא, ביחד. וזה ממש שינה לי את הגישה. איזה יופי. מוצאים. תודה לכם. תודה לך. אוקיי. תודה.